אני מתכבדת גם להנחות את הערב הזה. רונית מטלון כותבת ברשימה מתוך מוסף ספרים של הארץ: הגיבורה הספרותית שהרעישה אותי לא הייתה אנה קרנינה, אמה בוברי או איזבל ארצ'ר, אלא סו של תומאס הרדי בג'ודה אלמוני. כמה הדהימה אותי ועדיין מדהימה הנערה המג'וננת הזאת, יוקדת בתאוות ידע, נחושה לחייר בעצמה את תודעתה העצמית, שעורכת מחדש את פרקי הברית החדשה כי המתכונת הנתונה לא נראית לה, ומכריזה: אני לא פוחדת, לא מהגברים ולא מהספרים שהם כותבים. אבל פחדתי. לא כל כך מהספרים ומהספרים שהם כותבים, מהגברים ומהספרים שהם כותבים, כמו מהרצון הלא מפורש שלא העז להתגלם במילים, להיות מישהו שחי במילים, לחיות במילים. דחיתי את עצמי, משעה שוב ושוב את זה לאיזשהו אחר כך ראוי באמת, נגררת עם המגירה שהיה לה תחתית כפולה, החלום החוקי על ההשכלה והבלתי חוקי על הספרות. מטלון זכתה לקבלת פנים נלבבת על ידי קובעי הטעם המרכזיים של עולם הספרות כבר עם פרסומם של סיפוריה הראשונים. הסיפורים שיצאו אחר כך בקובץ זרים בבית, בישרו כתיבה ענפה שבאה אחר כך, זה עם הפנים אלינו, שרה שרה, קובץ המסות קרוא וכתוב, גלו את פניה, כל צעדנו, השפעה בלתי הוגנת, הנערות ההולכות בשנתן והקלה סגרה את הדלת. כל אלה מיקמו אותה בלב הקאנון של הספרות הישראלית. אני לא רוצה לומר שום דבר כולל על יצירתה, אני רוצה רק להתייחס, כי אני מניחה שכולנו נעשה את זה כל אחד בדרכו, מהזווית שלו. אני רק רוצה להתייחס לכותרת שנתנו למפגש הזה, שמחבר בין פואטיקה לפוליטיקה, והיא אין ספק הייתה סופרת פוליטית מאוד, מודעת מאוד, ועל היחסים שבין ספרות לפוליטיקה היא אומרת בריאיון לסיגל נאור פרלמן את הדברים הבאים: מה שצריך להבין הוא שאם הפוליטי מופיע בצורה מעניינת בתוך הספרות, הרי זה מתוקף העובדה שהוא מנסח את עצמו מחדש. הדבר הכי גרוע בקריאה הוא שבאים אל הספרות עם שבלונה פוליטית מוכנה מראש, ולא רואים איזו אמירה פוליטית מאוד מסוימת, מעט אחרת, יותר מורכבת, נוצרת בתוך הספרות הזו. ובהמשך, בכתיבה המאמץ הוא כל הזמן לראות מבפנים, ולא מבחוץ שהכל ארוז. למשש את הבד הזה מבפנים. המחיר של הכתיבה מבפנים הוא שזה קשה, מפורק, שזה לא קולח. בעצם זו האמירה החברתית. כי ברגע שרואים מבפנים, מתמוטטים הסטריאוטיפ, הפרסונה, השלד, הפוליטיקה של הזהויות. אין ספק שמטלון עשתה זאת בכישרון ספרותי ובברק אינטלקטואלי מזהיר. אני רוצה, התכנסנו פה לפי דעתי חמישה מזרחים שמדברים במילים ושחיים במילים, אני רוצה להזמין את שמעון עדף, יליד שדרות, פרסם שלושה קובצי שירה ו10 רומנים, באחרונה ראה ספר המסות שלו אני אחרים, שעוסק בסוגיות של עיצוב העצמי ודגמים של כינון זהות בספרות העברית. שמעון עדף, בבקשה. תודה. מדברים מפה? כן, מדברים מפה, ופשוט המחשב גם יושב פה, אפשר לסגור אותו. אנסה להשתלב במרחב. אז ערב טוב, תודה לרוני על היוזמה, על היוזמה החשובה הזאת. אני אמור לשאת דברי פתיחה, ואני באמת שמתי לי שעון שאני לא אחרוג מדי, יש לי נטייה כזאת להתפשט עם רעיונות וכולי. אז בראשית שנות האלפיים, בערך ב
שיחה טלוויזיונית שהתנהלה בין רונית מטלון לליטיה שורון, ונגע לשירה של יונה וולך. רונית מטלון אמרה שהיא הולכת ומאבדת עניין בשירה של יונה וולך, כי היא מעדיפה עכשיו, זאת אומרת נכון לשנת 2001, יוצרים שיודעים להתבגר. וזאת שאלה מעניינת, מה זה לדעת להתבגר בספרות או ביצירה בכלל. אני חושב שהעצם המונח לדעת להתבגר, כי הצירוף הזה פותח מנעד של אפשרויות, ואילו רונית מטלון הייתה פה, היא גם הייתה יודעת, הייתה לה את התכונה הזאת לקחת צירוף ולהתחיל ולפרק אותו לנימי הנימים שלו. האם זה קשור לתהליך שיוצר או יוצרת עוברים במהלך שנות הכתיבה שלהם? האם זה קשור לאיזה מוסכמות שיש לנו על מהי בגרות ואיך היא מתבטאת בכתיבה? האם זה קשור לציפיות של קהל קוראים? זאת אומרת, ביחס לזה, האם ספרות, ספרות שיודעת להתבגר, ספרות שרוצה לפנות לקהל קוראים אחר מהקהל קוראים הרגיל שלה? זה, אפשר לדון בזה באמת הרבה, אבל אני לא רוצה להקדיש לזה יותר מדי זמן, אלא לשאול שאלה אחרת. איזה תמונה מצטיירת כשקוראים את הספרות של רונית מטלון דרך השאלה הזאת? מה זה לדעת להתבגר? וכשמפנים את השאלה הזאת לספרות של רונית מטלון, אז אפשר להגיד, אפשר לבצע שתי הבחנות שלא מתיישבות אחת עם השנייה, וזה טוב, כי ברגע שיש סתירה זה אומר שיש גם עניין. ההבחנה הראשונה, שרונית הייתה סופרת בוגרת בעצם מהמילה הראשונה שהיא כתבה. כשאני אומר בוגר, אני מתכוון לכל התארים שאנחנו מייחסים לבגרות, מטען האסוציאציות, פיכחון, ריסון, ערנות לדקויות, איזה כושר נסיעה של מורכבות, זאת אומרת איזה התנגדות לרידות של דברים. והטון שלה הוא מאוד, אני חושב, בוטח. באמת, נגיד שרונית מטלון שואלת את זה ב-2001, אז ב-1995 כבר האור זה עם הפנים אלינו, שקשה לחשוב על ספר יותר בוגר או רומן יותר או יצירה יותר בוגרת בספרות העברית. אין הרבה כאלה. ומצד שני, כשבודקים את התכנים של הספרים שלה, רואים שמטלון חוזרת שוב ושוב לסיפורי חניכה ולרגעים של התבגרות בספרות שלה, בין אם זה הרומן הראשון שהיא פרסמה, שבעצם היה רומן לילדים או יצירה לנוער, סיפור שמתחיל בלוויה של נחש, ובין אם הנערה הזאת שנשלחת בזה עם הפנים אלינו, אסתר, שנשלחת לדודים שלה בדרום אפריקה, היא בת 17 שם, לא כל כך זוכרים את זה, אבל היא בת 16, הנערות האלה ששוקעות בשינה והן מסרבות להתעורר, הכלה הצעירה שסוגרת את הדלת. זאת אומרת, הגיבורות של רונית מטלון תמיד נמצאות אלה סוג של סף של בגרות וצריכות לעבור משהו. אז איך מיישבים בין הטון הזה, הטון הבוגר, לבין העובדה שהתכנים כל הזמן מתעסקים בתהליך ההתבגרות? ומה הקשר בין זה לבין כתיבה? אפשר ליישב את זה בצורה שטחית, זה ולהגיד בעצם רונית מטלון היא שכל הבגרות הזאת שניכרת בטון שלה היא סוג של אצטלה שמכסה לעובדה שהיא מעולם לא התבגרה ככותבת, כי עובדה שהיא לא מצליחה להינתק מאותם רגעים של רגעי מעבר שבהם היא נחנכת, הגיבורות שלה נחנכות לכדי אדם אחר. אבל זה אולי כמעט, ולהגיד שבעצם המהלך הזה הוא תמיד הודעה בכישלון ביכולת להתבגר בכלל, אבל אני חושב שזו תשובה שיכולה לספק אנשים, אבל היא קצת שטחית. והייתי רוצה לקחת את השאלה של למה לחזור לרגעי ההתבגרות כשרוצים לשאול את שאלת הכתיבה, ולשאול האם יש דעת של התבגרות, האם בתוך ההתבגרות נלמדת איזה דעת או תורה שאומרת לנו משהו על המבנים של הכתיבה שלא בהכרח שייכים לגיל מסוים. ונדמה לי שאת זה רונית מטלון מחפשת, את הדעת הזאת של ההתבגרות. אני חושב שאחד המפתחות להבין מהי אותה דעת אפשר למצוא במסע ביניים מעשיים שלה שנקראת עד בוש. זה מסע שהתפרסמה ב-2008 בתיאוריה וביקורת, וראתה מחדש אור בקובץ המסות שלו, יצא מזמן עד הרגיעה, נכון? מסע שהיא מסעת מופת מבחינת ארכיטקטורה. זאת אומרת, אם רוצים ללמוד איך כותבים מסע, אז כדאי להתחיל במסע הזאת. ובמסע הזאת שואלת למה העברית משדכת בין ציפייה, בין המצב הזה של הציפייה לבושה,
בביטוי לצפות עד בוש. למה? מניין החיבור הזה? וכשהיא מנתחת את שאלת הבושה, אז היא אומרת, הבושה היא הרגע שבה, הרגע שבו הילד מתבגר. כשהילד מתחיל להרגיש בושה, זה מגע, מגע הקסם של הבושה הוא מגע של ההתבגרות. למה? כי זה הרגע שבו הילד מבין שהוא נצפה מבחוץ. יש איזה מבט חברתי שמופנה אליו ומצפה ממנו להיות מישהו, והוא מודע לזה שהוא נעשה מושא לעצמו, ויש איזה חיכוך בין המבט החיצוני שהופך להיות גם חלק מהפנים שלו לבין הפנים, איזה פנים אמיתי שהוא הפנים הילדי. זאת אומרת מופיע איזה פיצול בין רשות מתבוננת לבין רשות שהיא חובה, אם אני רוצים להגיד את זה ככה. והמבנה הזה מחייב, היא אומרת, זה מה שמחייב אותה, היא בבושה שהיא הרגישה בציפייה של, שלה לאבא שלה שיבוא לבקר, זה הרגע שבו היא גם למדה שהיא חיה בעולם של אותות וסימנים, שהראיות לקיומו של אותו אב שמתבושש להגיע, וזה מכונן אותה ככותבת. אז קודם כל הכינון של מטלון ככותבת הוא הפרידה מאיזה אני חווה, ותמיד לעמוד מן הצד ולהסתכל בו. זאת אומרת איזו רשות מבקרת רפלקסיבית כל הזמן, שמתייחסת לעולם כדבר מה שצריך פרשנות וגם לעצמי שלה. ובאמת לא פעם בספרות שלה העמדה הזאת היא מאוד בולטת, ויש אנשים, יש קוראים שהיא אפילו עמדה שמרחיקה אותה מהכתיבה שלה. זה עמדה של מישהי שהיא תמיד פרשנית ביחס לאירוע, היא לא מישהי שמתווכת לנו את האירוע באופן בלתי אמצעי, הנקודת עמדת המספר שלה. אבל פה אני רוצה לקרוא איך היא מנסחת את זה כבר ברומן מוקדם, זה עם הפנים אלינו. רק כך אני יכולה לראות, לשתול את עצמי שם ממרחק השנים בתוך הרחבה המוצפת, מדדה על מגפי החורף עם העקבים הגבוהים, מחווה קידות עברות של גוף שלישי לעבר עצמי, ולא בתור תחבולה, רק כאות של הסכמה מסוימת כלפי האפשרי, קיומי האפשרי המסופק. זאת אומרת, הכתיבה מחייבת אותה כל הזמן לפיצול הזה, לעמוד מבחוץ ולחוות את עצמה כגוף שלישי. במסע הזאת היא גם אומרת, כשהיא נמצאת בעמדה הזאת של הציפייה, של ההמתנה, היא קוראת לעזרתה את הילדות. זה ביטוי נורא מעניין, לקרוא כשהיא קוראת לעזרתה את הילדות. שם היא מתרצת את הקריאה לעזרה כפנייה לרשות הילדית הזאת, שיכולה להאמין שאם רוצים מספיק אז זה מתקיים. זאת אומרת מן החשיבה המאגית של הילדות. אבל מה שהיא עושה זה שהיא אומרת שבשביל להבין משהו בעצמה היא חייבת ללכת לאיזה ילדות. והשאלה איפה הילדות הזאת נמצאת, והאם מבצעת אותו את ההליכה הזאת לילדות בספרים אחרים, ומוצאת בדיוק אותם דברים שהיא מוצאת במסע הזאת, וגם אני חושב מצאה בזה עם הפנים אלינו. ונדמה שלא, שזה כמו אצל בספרים האחרים שלה, לא פעם תשובה יותר, התשובה הנכונה היא תמיד יותר מתשובה אחת. וכל צעדנו היא נותנת תשובה אחרת, ככותבת ביחס להליכה הזאת אל הילדות והמבנה שהיא מוצאת שם. כשהיא מנסה להסביר את הכתיבה שלו, את העמדה שלה ככותבת, היא מדברת על הכתיבה כמעשה של סרבנות, של מרי, של התנגדות, ואני מניח שהעמדה הזאת תעלה פה עוד הרבה, כי היא מאוד מזוהה עם הכתיבה של מטלון, הכתיבה כמעשה של התנגדות. שם היא ממקמת את הדחף או לכתוב או בכלל להתחיל את הלידה שלה ככותבת בהתנגדות להוראות שאימא שלה נותנת לה בשוק. זאת אומרת לה, תקחי את הפירות האלה, את הירקות האלה, תזוזי. וכמעשה של באמת מרידה בהם, היא מתחילה לפתח עולם פנימי. עולם שהיא קוראת, שהיא מדברת על איזה מצב חולמני שהיא נכנסת אליו, והחולמנות הזאת זה היעדרות של עצמי. זה עולם שנבנה מבלי שיהיה בו איזה סוג של עצמי, עולם מרחב פנימי שלאף אחד אין דריסת רגל. עכשיו יש לנו שני כוחות מנוגדים שפועלים ביצירה. מצד אחד יש את העמידה מבחוץ, אלא הפנמה של איזה מבט חברתי, יש פה עוד מיקרופון, הפנמה של איזה מבט חברתי שמתחכך באיזה עצמי, ומצד שני את ההסתגרות, את הצלילה פנימה, שזה צלילה שהיא מכנה אותה צלילה פעילה. היא קוראת לזה מאמץ נפתל, זאת אומרת הרצון לבנות איזה עולם פנימי של החוץ אין בו דריסת רגל. אז איך שני הכוחות האלה מתיישבים?
הם לא מתיישבים, מנהלים מאבק אני חושב לאורך כל היצירה שלה, אבל הדינמיקה שהם יוצרים ביניהם, הכלכלה, היא אני חושב חיונית להבנה של כל אחת מהיצירות של רונית מטלון, והיא קשורה לדרך שבה העצמי של כל הדמויות שלה באיזשהו מקום הלך לאיבוד, והסיפור הוא כל הזמן ניסיון לכונן מחדש את העצמי שהשאיר אחריו איזה שרשרת של עדויות לקיום שלו. אני חושב שהדינמיקה הזאת מוצגת בצורה הכי משוכללת שלה ברומן האחרון או בנובלה האחרונה שהיא פרסמה, למרות שהיא לא הנובלה האחרונה שהיא כתבה, והכלה סגרה את הדלת. מה שקורה והכלה סגרה את הדלת, יש צעירה לפני נישואים, אני לא יודע כמה מכם בערב חתונתה, כמה מכם קראו את הספר, שנסגרת בחדרה ואומרת שהיא לא רוצה להתחתן ולא מוכנה לפתוח את הדלת. וכל הסובבים אותה מנסים לפענח, חוץ מזה שהם רוצים שהדלת ייפתח, מנסים להבין למה היא סגרה את הדלת. עכשיו, בתוך הסברות שהם מעלים, עולה הסברה שהיא, אני חושב שהיא מרכזית ליצירה, שקשורה להיעלמות של האחות הקטנה של מרגלית, אגב מרגלית, שם שחוזר לא פעם כגיבורה של זה, מרגלית זה הגיבורה הראשונה שהיא כותבת אליה בחתונה, כן, בסיפור שזה יש חתונה במספרה כשהיא כבר יותר בוגרת, סיפור שמתחיל בלוויה של נחש, מרגלית ככה נקראת הגיבורה בת 11, מרגלית היא הדמות הכלה הצעירה ביצירה האחרונה, שזה כמו איזה סוג של אלטר אגו שמלווה את היצירה שלה לאורכה, ומנסים להבין למה היא, מה היא עושה שם בפנים, למה היא סגרה את הדלת, מה זה מעשה ההתנגדות הזה. ובתוך הרומן הזה יש בדיוק את המבנה של מישהי שהיא המרכז של הרומן אבל היא נעדרת ממנו לגמרי, אותה היעדרות של עצמי שרונית מטלון מדברת עליה לאורך היצירה שלה, וגם את המאמץ הפרשני לכונן את העצמי הזאת כמישהי שיש לה סיבות, שיש לה משמעות. לאורך כל הנובלה הזאת יש מאבק נורא גדול בין חוסר המשמעות שההיעלמות של נטלי מייצרת בחיי המשפחה הזאת, שמתגלגלת בהסתגרות של הכלה בתוך החדר שלה לפני החתונה שלה, שמולידה איזה יצירה, איזה שיר שהיא כותבת בעקבות לאה גולדברג, איזה סוג של גניבה שלא יודעים להגדיר את זה, מין היא לקחה שיר של לאה גולדברג ושינתה בו כמה בעצם את הגוף הדובר. איזה מהלך שקשור ליצירה, שקשורה להיעלמות. אגב, מטלון לא כתבה סיפורי תעלומה ומסתורין, אבל כמות ההיעלמויות בספרות שלה היא ענקית. כמעט תמיד יש דמות שנעדרת, שצריך לחפש אותה, והחיפוש שלה מניע משהו בחיים של הדמויות האחרות. עכשיו, היא נעדרת, הכלה הזאת נעדרת לגמרי מתוך החתונה שלה, היא נסגרת שם, ומצד שני, ההיעדרות הבסיסית שם מייצרת איזו תחושה של חוסר משמעות. מה זה החתונה הזאת? למה להתחתן? איך עושים את זה? מה בעצם הם מחפשים שם כל המשפחה הזאת? ומצד שני, יש את המאבק לכפות משמעות על המציאות. לקחת את מה שנדמה שהולך לחמוק ממשמעות ולכפות עליו משמעויות. אני חושב שמה שמטלון רוצה להגיד בזה, זה שבסופו של דבר, בתוך הכתיבה, וזה משהו שכבר בתקופתנו הולך ונעלם, בתוך הכתיבה יש פער בין העצמי הנכתב לעצמי הכותב. זה לא אותו עצמי. העצמי הכותב אצל מטלון כל הזמן מחפש את העקבות של העצמי הנכתב, שהוא תמיד חומק, שהוא תמיד לא מצליח להיות מעוצב. אני חושב שזה עלה מאוד בדברים שרוני קרא בפתח בהסתכלות מבפנים, שברגע שמסתכלים מבפנים הכל הולך ומתפרק. ואנחנו מדברים פה על פואטיקה ופוליטיקה, אני אתן את זה בעברית תקינה, פואטיקה ופוליטיקה, ואני חושב שהספרות של מטלון, הפוליטיקה היא במידה רבה סוג של מסכה, כי הדיון שלה הוא תמיד אתי, והמרחק הזה שהיא קובעת בין עצמי נכתב לעצמי שכותב הוא פער שמחייב כל הזמן כניסה של העולם מבחוץ ושל אנשים אחרים שיכולים להיכנס ולהתחיל ולעזור במלאכת הפענוח של אותו עצמי שנכתב, וגם מאפשר איזה מרחב של קולות שבדרך כלל כשמצמצמים את הפער, ואנחנו רואים זה יותר ויותר בספרות שנקראת היום אוטו פיקשן שנכתבת, אל הקולות האלה כבר אין מקום. העצמי הוא תמיד סיפור מוסדר, נהיר, ברור, יש לו טענה ביחס לעולם.
אני חושב שאם יש טענה בספרות של רונית מטלון זה שצריך לשמר את הפער הזה כמה שאפשר. אז מבחינתי היא במובן עמוק מבשרת של הגל הזה של ספרות שנקראת אוטופיקשן, הממואר, התיעוד העצמי, הרומן האוטוביוגרפי, היא גם המבשרת הגדולה שלו בספרות העברית, גם המאסטרה של, של הגל הזה, וגם מי שמאתגרת אותו אפילו היום בצורה החריפה ביותר. אז תודה.